שיחו בכל נפלאותם. צדיקים בעם ישראל, הלומדי תורה, עוסקים בתורה, מתגלה בהם כוח האלוקות בעולם. צדיק מה פעל. הצדיקים קראו לו הגאון הגדול, רבי רפאל אבו עליו השלום. היה בדין בתל אביב של גיטין, ענק בתורה היה. שס מהלך, כל התורה בעל פה היה. גאון אדיר היה, ענק. צדיק גדול, בעל חסד עצום, רבי רפאל אבו עליו השלום. מעשה שהתפרסם בדין תל אביב. יש זוג שהיה ביניהם ריב המון שנים. בין הבעל לאישה. עומדים לגירושין, לא מסתדרים ביניהם. הבעל באנגליה, האישה בארץ פה. תיק 15 שנה בתל אביב דיונים כל הזמן. הלוך חזור. האישה רוצה יותר, הבעל פחות, לא מסתדרים ביניהם. יום אחד הוא מספר, מגיע הבעל והאישה לבית הדין. כבוד הרב, הסתדרנו. הנה, זו אשתי וזה אני. נגמור את הפרשה, יש את כממון. רוצים גט. ברוך השם, סוף סוף. די, פעמים רוצים להתגרש, אין מה לעשות. הוא אומר, אני יושב בית הדין, והסופר כותב את כל הפרטים, זה השם שלך, כן, זה השם שלך, כן, הכל, הכל, הכל. אני רואה פתאום, מאחורה, מתגלה אליי הרב שלי, רבי עזרא עטייה, שהוא כבר נפטר. דמות שלו. עושה לי ככה, לא, אל תיתן גט. מה, אני מסתכל? הוא טוב. הרב שלי שנפטר, בא לפה, עושה לי לא. על המקום מה עשיתי? אמרתי לבעל, אוי, יש פה טעות בגט, טעיתי פה זה מילה, צריך למחוק עוד פעם, מחדש. תשמע, אומר לו, אין לנו זמן. דרך, בוא אליי מחר, בבוקר, נגמור את הגט. כבוד הרב, מה אתה אומר? אומר לו, אני, שמונה הבוקר אתה בא לפה, אתה ראשון? קוראים לתגט, מה הבעיה שלך? פשוט שפתעיתי בו. טוב, הלכו. ישבתי. מה זה? מה קרה פה? משמיים רמז. באתי לחשוב, לקרוא תהילים. שעה ארבע אני במשרד לבד, תל אביב. מרים טלפון לאישה. שלום, שלום, שרה, כן? תגידי, מה קרה לבעלך? כל כך הסכמתם על הגט? כבוד הרב? בעלי, גט, מה פתאום? באתי בית דין, לא באתי לפה. בואי לפה עכשיו, מונית. היא באה. רגע, היית פה היום? לא הייתי פה. אבל בואה פה מישהי. אמרו לי, אוי, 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 זה לא אני, זה אחותי התאומה. יש לי אחות תאומה. אמרו לי, בדיוק, בדיוק. הוא רצה לגמור את הגט וללכת. זה לא אני. ככה טוב. אחר בוקר תבואי, אמר ככה, בוא נעשה, נעשה לנו סדר. אחר בוקר, תבואי לפה שעה רבע לשמונה, תכנסי לפה. והוא מחרה בציל אותי, משמיים. היא באה רבע שמונה, אמרה, תעמדי באחורה, הגיע אדון עם אשתו, שבו כן, בבקשה. זו אשתך בוודאי. אשתך, כן, כן. עד אשתו, פרור, מה, מה? אשתו, שרה, בואי, יצאה אישה. בני הרעש גדול, בני הרעש גדול. אז הוא הזכיר את הדגת, כל מה שביקש ביתר. הוא אומר, השם הציל אותי, שאני לא אתן גט, לא קשר. צדיקים שדבקים בקדוש ברוך הוא, הוא מוריד להם את הרב שלהם מהשמיים, תעזור לו, שלא יקשל. זה צדיקי העולם. זה גדול העולם. היה צדיק גדול, יהיה רצון, סוד ברפאל אבו, תגן עלינו, כל ישראל וכן יהיה רצון, ונאמר אמן.